אני הלכתי לביטוח לאומי לבקש עזרה. ואז הם אמרו לי, אם את מרוויחה יותר מ-600 שקל החודש. 600, לא 6,000, 600 שקל כל חודש, את מתחילים להוריד את המזונות ממך. תגידי לי, יש לי את כל הילדים האלו, אז מה אליי לעשות? תעשי מה שכולם עושים בארץ. אז אני שאלתי, ומה זה? אז היא אמרה לי, תעבדי בשחור. נעמי היא אם חד-הורית שאבי ילדיה מסרב לשלם למזונות. במקרים אלו חוק המזונות קובע שהמדינה תשלם לה את המזונות במקום האב, דרך הביטוח הלאומי. אז מה הבעיה? שאם נעמי תצא לעבוד, דמי המזונות יילקחו ממנה בהדרגה. יש קיזוז של סכומים, ככל שאת עובדת יותר, מורידים לך מהקצבה. זהו דבר שהוא לא מוסרי, הוא לא כלכלי, והוא מהווה בעצם תמריץ שלילי לאמא לצאת לעבודה. היא תעדיף לצאת לעבודה בשכר שחור, מה שנקרא, עבודה שחורה, שהיא לא צריכה לדווח עליה, וכדי לא להפסיד את מזונות הילדים. חוק המזונות פוגע רק באימהות שמקבלות את דמי המזונות מהביטוח הלאומי. לדוגמה, אם חד-הורית שמקבלת דמי מזונות מאב ילדיה, יכולה להרוויח כ-4,000 שקלים מדי חודש, לקבל עוד 2,000 שקלים מזונות, ובנוסף גם קצבת עבודה חודשית מהמדינה בסך של 600 שקלים. בסך הכל היא מכניסה 6,600 שקלים בחודש. אבל אם חד-הורית אחרת, שההבדל היחיד הוא שאבי ילדיה מסרב לשלם לה דמי מזונות, ולכן היא מקבלת אותה מהביטוח הלאומי, תאבד על פי חוק המזונות 27% מדמי המזונות אל מול כל שקל מפרנסתה. כלומר, המדינה תקזז כ-1,000 שקלים מהמזונות שלה בגלל שהיא יצאה לעבוד. בנוסף, היא אינה זכאית לקבל במקביל קצבת עבודה, ובסך הכל היא תכניס כ-5,000 שקלים בחודש בלבד. כך, החוק מעניש ומדרדר את האימהות החד-הוריות החלשות ביותר, אלו שאבות ילדיהן לא מסייעים להן, לעוני. אני התגרשתי אחרי שמי שהיה בעלי אז היה מאוד אלים כלפיי. הוא ניסה לרצוח אותי והמשטרה הוציאה אותו מהבית. נשים גרושות, פשוט המדינה מפקירה אותן. אין לבד. אם האב לא משלם מזונות, אין ממש ממש לבד. למרות שדמי המזונות נועדו לכיסוי הוצאות גידול הילדים, כשהמדינה מעניקה אותם היא מתייחסת אליהם כסוג של קצבה עבור האם, בדומה לקצבת הכנסה, ונוהגת לגביהן באותה גישה. אי אפשר גם להתפרנס וגם להיות זכאי לה. המדינה פה בעצם לא נותנת סתם קצבה, אלא בעצם עושה סוג של מימון ביניים. היא אומרת לאם החד-הורית, אני אשלם לך 3,000 שקל, אני אגבה אותם אחר כך מהגבר, אבל בינתיים יהיה לך ממה לחיות כי תקבלי את 3,000 השקלים. הקואליציה להבטחת תשלום מזונות מורכבת ממספר ארגוני נשים, מנהלת מאבק ארוך שנים מול גורמים ממשלתיים שונים במטרה לתקן את החוק, כך שקבלת דמי מזונות מהביטוח הלאומי תנותק משכר האם. לאחרונה נדמה היה שדברים משתנים לטובה. אחרי מסע גם תקשורתי וגם לוביסטי, אנחנו הגענו ושכנענו, שרת המשפטים גם הופיעה בטלוויזיה עם תגובה והיא בעד השינוי. המוסד לביטוח לאומי נכון לשנות את הנוסחה ואת הדרך שהחוק מיושם. הוצאה לפועל מוכן לשתף פעולה והאוצר היה מוכן אפילו הקציב 50 מיליון. אבל בחודש האחרון גילו הפעילות להחזבתן שהמדינה מתכוונת לוותר על שינוי החוק ולהשקיע את הכסף שהוקצה למטרה זו באופן אחר. בסופו של דבר, חברת כנסת הממונה על הוועדה אומרת, האוצר רוצה להעביר את הכסף למקום אחר, גם לחד-הוריות, אבל משהו אחר שהוא שולי בעינינו, שהוא לא התיקון של השורש, של הבעיה השורשית. שוחחנו עם חברת הכנסת מירב בן ארי, שעומדת בראש הוועדה לשינוי חוק המזונות. מה העמדה שלך? אני חושבת שצריך לבטל, אבל אני אומרת שאנחנו נתקלנו בחומות בצורות מאוד חזקות, ולכן אנחנו מנסים ועובדים כיום על תוכנית שהיא אחרת. אנחנו רוצים לתת להם מענקים שיעזרו להם, למענקים מחד הורית שהיא עצמאית עד לחד הורית שהיא שכירה, לעזור להם במעונות, בצהרונים. דיברתי עם אמא אחת שהיא אמרה לי, זאת אומרת, אני לא רוצה שיעזרו לי, אני לא רוצה להיות נזקקת, אני רוצה שיתנו לי את מה שמגיע לי. תאמין לי, אני איתך, זה מדיניות אפלה, זה מדיניות נוראית של קיזוז מזונות. זה מזונות, ידעים, זה האוכל של הילדים שלה. הצעת הצעת חוק ב-2015. כן, קודם כל הצעתי מספר הצעות חוק. בעצם לבטל את ההתניה הזאת. כן, באמת אמרתי 5 שנים ראשונות לא לקזז. איפה, אצל מי זה לא התקבל? לא התקבל מבחינת האוצר, מבחינת אגף תקציבים בעיקר. בגלל השלכות הרוחב, זה עלות של מיליונים.
אנחנו מדברים על סכומי כסף כל כך קטנים, על עשרות בודדות של מיליוני שקלים, שנראה לי שתקציב מדינת ישראל בהחלט יכול לעמוד בזה, ולכן אני לא מוכן לקבל בשום דרך שהיא את התפיסה הזאת של האוצר. אני אגיד יותר מזה. לא מקובל עליי שפקידים של האוצר יקבעו לשרים המקצועיים, כולל לשר האוצר, במה הוא רוצה לתמוק. וזה דבר שאנחנו רואים אותו היום. ובסופו של דבר, במקרים כמו של נעמי, מי שנפגעים הכי הרבה מהחוק הם אלו שדמי המזונות נשללים מהם, הילדים. לילדים לא אשמים בגירושין של ההורים שלהם. לילדים מגיעים בית. מגיע להם בית מסודר, בית שיש מספיק אוכל, בית שנוכל לחמם את זה בחורף, ולא לחשוב אם זה לאכול או לחמם את הבית. צריכים לנתק את זה מכל העניין של ההכנסה של האמא. זה פרנסה לילדים נטו, וזה הכל. هذا بيتي وهدوه في 7/11/2017 قبل 14 يوم. وضعنا صعب يعني انت عارف الدنيا مطر يعني هسه وبرد بس الهلال الاحمر جاب لنا خيمه. ما بعرف لحد الان ايش بصير يعني بدك تبني محله يمكن كمان صعب هسه. يمكن يجي كمان يهدموا البيت. تاثير نفسي كثير صار عندي. صار عندي صداع شديد طبعا انا ورجلي صاروا يوجعوني يعني لما شفت الشوفه هاي زي هيك يعني. ومرتي نفس الاشي يعني صابها صداع شديد وألم انا اسمي احمد مرعي عيد بني عوده من منطقه الجفتي بشتغل مزارع انا بنيت البيت هذا لمده 3 سنين يعني طبعا البيت بدك تبني توقف بيت بده ياخذ معك وقت بدك تشتغل بتفاجئ في 7 شهور الجيش واقفين هون والجرافات وبقولوا بدنا نهدم البيت تبعك طلب الاغراض معهم عمال مباشر طلب الاغراض ومباشر فهدم البيت طبعا احنا قبل الاحتلال احنا موجودين هون من قبل 67 يعني انا ابوي صار له 53 سنه ساكن هون في المنطقه اول انسان هو بسكن هون في المنطقه اولادي طبعا مش حابين يضلوا هون يعني بعد البيت من هذا مش حابين يضلوا ما بعرف بيحكوا بنروح على مطرح ثاني طبعا اولادي بضلوا عندي بيكونوا احسن بكون بدير بالي عليهم بدنا وقت هسه لما نرجع قوتنا ونستعيد حالنا بدنا وقت طويل يعني هسه عندي 6 بنات 3 أولاد بكور كل إشي بالنسبة إلي التعليم درجة أولى يعني وصعوبات كثير كانت بالنسبة للشوارع طرق كلياتها ما فيش طريق مزفتة ولا إشي إلهم كل يوم بدهم ينزلوا على المدارس ماشيين ما فيش إشي يركبوا فيه والشتاء أنت عارفة بيكون وحلة ومي وأشياء على الطريق بتخوف يعني أنت بتبقى قلقانة متى؟ طول الوقت من ما بنزل على المدرسة إنه يرجع عندي أم أحمد سعيد من قرية الجفتليك الحياة مش مستقرة لأنه الواحد بيكون خايف طبعاً من اللي حواليه لما كانوا يتدربوا الأولاد كانوا صغار يعني بقول لهم إنه هذا بتدربوا الجيش بعيد عنا فما تخافوش بيخافوش بيناموا بس عشان يعني كبروا الأمر طبيعي صار بالنسبة لهم لأنه كل يوم عادي يعني صار هي طبعاً قرية جميلة وهادئة يعني فيها هدوء زيادة عن اللزوم مرتاحين فيها يعني نفسياً الحمد لله لولا انه بعض المشاكل يعني اللي حكيت لك عنها هي اللي بتاثر فينا ولا هي مليحه كثير املي انهم يضبطوا لي الدار تكون مثل دور الناس يسمحوا لنا يعني نعملها دار مرتبه ومليحه بس اولادي موجودين عندي في البيت ومن مشاكل الزراعه ومخسر الزراعه بيشتغلوا معي في المزرعة لأني مش قادر أعلمهم في الجامعات. هات في عندي ابن اسمه محمد كان حاب يتعلم لغة إنجليزية تخصص لغة إنجليزية يعني مش مرتاح نفسيا لأنه من حقه أنه هو يتعلم ويأخذ اللي بده إياه بالتعليم في الحياة
ومش قادر أوفر له هاي الشغلة. رشد حبيب سكان الجفتلك عضو مجلس. عندي أر تقريبا 200 دلم. أنا حاليا بنقلة المي أو شح المياه قاعد بزرع 40 دلم. لمجال الحياة أو للرزق مش مليها. صار لي 4 سنوات قاعد بعمل بوراق عشان أخذ تأهيل للبير أو تنظيف للبير ولحد الآن بيجيني الرد. إذا أنا بيعطوني إذن أنظف البير أو أضبط البير أهله ثاني مرة طبعا بقدر أزرع وأزيد مساحة الزراعة عندي. وهاي كلها تهدف إنه للتهجير الغير مباشر. اللي أنا يعني أزهق من الأرض أو إنه ما كملش فيها شغل وأطلع من هنا إقبالي مستعمرة أو مستوطنة إلى أنه كل الظروف متهيئة له إنه طريق في المزرعة إلى أنه مزرعته عنده مي مش طبيعية وأنا عندي القدرة عطشانة أو ذبلانة من شح المياه. أنا ما بتمنى لأولاد يكونوا مزرعين، بتمنى لأولاد إنهم يدرسوا وكملوا تعليمهم في الحياة وفي كل شيء. תמשיכו לתמוך בנו, אנחנו מאוד מודים לכם, זה מאבק של כולנו. קדימה, קדימה. انا اسمع عمري 21 عايش في غزة، بس اعلنوا انه يوم الاربعاء رح يكون اعلان نقل السفارة على القدس، كنت تحت الصدمة مش عم بستوعب، يعني مش كتير كنت عم تصدق الاشي مش عادل بالمرة. فوق ما احنا عايشين باحتلال وبحصار وبالاخر يجي حدا ما له اصلا علاقة بكل هذا الصراع يعطي القدس هدية للإسرائيليين، كأنه بيعلن انه الاوكيوبيشن اشي ليجل وهو الليجل، يعني فاهم كيف؟ انه انت عم تستنى حد ينصفك ولا بتلاقي كل العالم عم يتآمر عليك وعم يعزز، انه بتحس انه الموازين كلها مقلوبة. فهذا بذكرنا كثير ايام وعد بلفور، حدا مش إله فلسطين رح اعطاها هدية لناس تانيين. كل مكان طلعت مظاهرات، كل الفصائل، حتى الناس اللي ما بتنتمي لأي فصيل. كثير المشهد بذكرنا بالانتفاضة الأولى والثانية، يعني غضب الناس بالشوارع زي بالانتفاضتين اللي مروا. هلأ وصلت الشهداء أعتقد 3-4، وكان في قصف ليلة الجمعة. كنت قاعدة في البيت عم بشتغل مشروع للجامعة، ففجأة في قصف، في شهداء، في إسعافات رايحة جاي، في جرحى. خفنا، يعني خفنا يصير في حرب. يعني ما نفسي أرجع أعيش مشاعر الخوف، مشاعر القلق 24/7، إنه ممكن أنا أي لحظة بيتنا ينقصف. صديقتي أهلها من القدس وأجدادها من القدس عم بتقولي إنه ستها كانت عايشة وجيرانهم يهود، فهي مسلمة وجارها يهودي. فلما نحكي إنه هاي عاصمة فلسطين ما بيمنع إنها تضلها هي قبلة الديانات الثلاث. نحن بنرفض الاحتلال اللي بده ياخدها عاصمة لدولة
اغتصاب لدولة مستوطنات لدولة حروب وبدها تمنع الفلسطينيين انهم يفوتوا. فهون هي الفكرة. ערב טוב, חיים ויצמן, וכמובן שיסלח לי המקור, כי עם שם כזה לא כל כך אופייני להיכנס לבית סוהר, אבל באמת באתי לשתף אתכם בכל החוויה הזאת שנקראת מאסר, ואני כן ארשה לעצמי להגיד מאסר של בן אדם נורמטיבי, מאסר ראשון עקב בעיות תעבורה, עבירות תעבורה, שאני לא מקל בהם ראש. להגיע לבית סוהר, השלב הראשון הוא בעצם מעצר שהוא טראומה בפני עצמה, שאתה מגיע למקום שמי שמחזיק את המקום לא כל כך אוהב אותך בגלל שעברת על החוק, ויש שם עוד כמה לא אוהבים, אולי בגלל הלאום שלך, ואני חלילה לא אגיד שרה על שום מגזר אחר, אבל זה פשוט ככה. חלק אחר לא אוהב אותך בגלל שהוא לא אוהב אף אחד, ובקיצור זה המקום. אולי אתם רואים שאני שלם, אבל אני קטוע רגל. אני הגעתי למאסר גם בכיסא גלגלים, שזה היה די קשה. ומהר מאוד הפנמתי ששתי אנשים יכולים לשרוד ולעבור מאסר, זה או בן אדם חזק, או בן אדם עם אמצעים פיננסיים. חזק יכול לקחת לעצמו מתי שהוא רוצה ולאסוף סביבו, ובעל האמצעים הפיננסיים, אם יש לו קצת שכל ובוא נגיד תבונה, הוא יכול לנתב את זה בצורה הזאת לתועלת שלו, כי סך הכל זה באמת מלחמת הישרדות שם, קשה מאוד על פרטים, ואולי אני אשתף אתכם ואגיד לכם שבצל, בבית סוהר יש לו שפם גדול. זאת אומרת, זה המשמעות לגדל את הדבר הזה, שבסך הכל הוא בצל, הוא משהו שהוא לא רציני בחוץ. העניין של ההישרדות בעצם זה להשאיר אותך שפוי, כי בעצם ניתקו אותך. אני במקרה הזה בזוגיות עם 6 ילדים, עסק משנת 89, ופתאום צריך לשנות את הכל, אני לא יפייף את הסיבה שהגעתי, כי הייתה לי תרבות נהיגה פסולה מהיסוד, אין ספק. העניין הוא שמה שבאתי להגיד בעצם על עניין הכליאה, שלי תודה לאל אולי היו את האמצעים לשרוד את הדברים האלה ולהשאיר ראש נקי, להגיע בסופו של דבר לאיזושהי נקודה שבה בעצם ילמדו אותי ויתנו לי בעצם כלים להבין איפה טעיתי, מה אני צריך לתקן ואיך אני צריך לתקן, שלפי דעתי זה קרה כמובן בתוכנית אור ירוק שהשתתפתי בה, כי עד אז הייתי עסוק רק בעניין ההישרדות כמו שציינתי לפני כן, אבל כשהייתי באחד המפגשים וגם בהתחלה אמרתי לעצמי, אני קיבלתי 15 שנה שלילה, כאילו מה אני צריך ללכת לאור ירוק, הרי אני לא אעלה שוב פעם לנהוג על רכב. וכשנכנסתי לתוכנית הזאת, כי זה מחייב כדי לקבל שליש, זאת אומרת לא באתי מאהבת מרדכי, וכשבאו משפחות של הקורבנות בעצם, שסיפרו על מה היקירים שלהם בעצם נספו, ואני עוד פעם מציין שבמקרה שלי כמובן לא היו הרוגים ולא היו פצועים, ואז אמרתי לעצמי לעזאזל, בכל הדברים האלה שכל המשפחות האלה אמרו, אתה עשית את זה השכם והערב, כאילו. ועוד האמנת שלא קרה כלום, כאילו. אבל רק הדבר הזה באמת נגע בי. ובאמת רק בעניין הזה נכנסתי ואמרתי לעצמי, תשמע, הרי מחר מחרתיים תצטרך להיעזר בנהגים, שיקחו את הילדים שלך, ייקחו אותך, אל תיקח אנשים עם תרבות נהיגה כמו שהייתה לך. וגם הפנמתי את העניין הזה שבעצם אין הבדל בין עבריין רכוש, עבריין סמים, עבריין
כל עבריין כלשהו לעבריין תנועה. כולם עושים את אותו נזק ופוגעים בחברה ופוגעים באנשים חפים מפשע וגורמים הרבה. אבל אני רוצה להגיד שאלמלא בעצם היה לי את הייתה לי בעצם את היכולת הפיננסית, ואני מדבר איתכם ברמה שכמובן זה קצת בעיה שאתה נמצא באגף, שהחדר אוכל נמצא בקומה שנייה ואתה בקומה ראשונה, בכיסא גלגלים, אין שם אנשים שירימו אותך ויקחו אותך, זאת אומרת, אתה צריך לקנות את הדברים האלה. כל דבר כמעט צריך לקנות, על כל דבר כמעט צריך לשלם, והעובדה שבאתי לפה היום להגיד את זה, כי לי הייתה את האפשרות, אבל ראיתי הרבה אחרים שלא הייתה להם את האפשרות, ואני יכול להגיד שזה לא רק מצד המחייה שלי שם, אלא גם מצד השבס עצמו, שמערים הרבה קשיים למעוטי היכולת, או שתלשינו ותקבלו טלקארט וכל מיני טובות הנאה, וכמובן אפילו בדרגות יותר נמוכות מזה, שאחרים לא רוצים להשתתף בהם, כי בעצם זה יגרום להם להיפגע או להיפצע. ועל הנקודה הזאת בעצם רציתי לדבר, אם אני מסתכל בעצם על מתחילת המאסר שלי, עד אותו רגע שנכנסתי לאור הירוק הזה, ובעצם למדתי והפנמתי, כל זמן המאסר בעצם היה מיותר. כי אם הייתי צריך לעשות את הדברים האלה, מבחוץ כמובן, ואפילו במשך שנה, ברור שהייתי מפנים את זה יותר, כי הייתי יותר פנוי ללמוד ולקבל ולהפנים, מאשר להיות במצב של לשרוד, ויש שם דברים לא פשוטים מאוד. שעל דברים ממש, שאין להם ערך בחוץ. אנשים מקבלים מכות רצח, אנשים נתקרים ונחתכים ונפצעים, והם יכולים לזעוק לשמיים, ולפעמים גם אין מי שישמע אותם. וכל העניין הזה של עובד סוציאלית, הרי אני גם כן בעניין הזה של התחלה חדשה, שהיא תוכנית פרטית, כי להגיע לעובדת סוציאלית זה כמו לחתור לאופק עם אונייה עם חור, עם סירה עם חור. זה אין מצב כזה, כאילו. אין את האפשרות הזאת. עכשיו, אני לא אלך ואבוא, זאת אומרת, אבוא ואסנגר על אסירים אחרים, אני לא יודע כל אחד ורמת הפשיעה שלו, אבל אני יודע שאיתי, למשל, העניין של ההפנמה והלמידה, הוא לא בא דרך המאסר. הוא בא בעצם דרך המשפחות האלה שהם שהכניסו לי לראש את מה שטעיתי ומה יכלתי לגרום. ואם נדבר בעצם קצת יותר בהרחבה על העניין החברתי הזה בפנים, העניין הזה של המעמדות, כמו שאמרתי, הרבה דברים יכולים היו להיחסך להרבה אסירים ומהיכרות אישית שהם יכלו גם לא לחזור למאסר, אם היה להם טיפול מתאים, אם היה מי שיקשיב להם, אם היה מי שידבר איתם, או שידווה להם דרך, וכמובן הכל בתנאי. כי לא תמיד המאסר עצמו הוא מהווה באמת, באמת גורם הרתעה. אני יכול לשתף אתכם ולהגיד לכם שיש שם משפחות פשע. הם חיים שם כאילו כמו מלכים, אין להם בעיה. יש להם כסף, יש להם אמצעים, יש להם... אבל אף אחד לא נכנס באמת כדי לשנות את המעגל הזה שהם חיים בו. אז הם נכנסים, חיים, מעבירים את החיים שלהם שם איכשהו, יוצאים החוצה, כי כמו שאני השגתי בכסף ואני לא פושע, פשוט זיהיתי מהר את האפשרויות שיש לי, הם כבר באים עם רקורד שהם כבר יודעים להגיע בדיוק לנקודות האלה שלי לקח אולי חודש, חודשיים להבין אותם, הם הגיעו כבר עם ניסיון קודם, וניצלו אותם. אז אני אפרט. כל אסיר זכאי ל-1,600 שקל קנטינה חודשית. יש אנשים או אסירים שאפילו מכנסיים כמו שצריך אין להם. והעניין הוא שאותו אדם שאין מי שיפקיד לו, אין לו כסף, אין לו שום אפשרות. אותו בחור, אתה מפקיד עליו עוד 1,600 שקל, אוקיי? אז כבר יש לך יותר מצרכים, יותר דברים, וכמובן אנחנו כבני אנוש כולם
בוא נגיד, אוהבים להיות במקום הנוח, במקום שיש בו את האפשרויות. הרי לא נסמוך על מה שהשב"ס נותן, כי חבל על הזמן, חוץ מקלקולי קיבה, אי אפשר להשיג שם כלום. אז אם יש לך שלושה או ארבעה או חמישה כאלה, במקרה שלי, אני הייתי צריך, כאילו גם מי שיסעוד אותי, כאילו מי שיעזור לי, מי שישמור עליי, אני הרי בעמדת נחיתות, הרי כל אחד יוכל לבוא ובשנייה אחת לעשות. זאת אומרת, כשיש לך כמה אנשים כאלה בעצם, אז אתה, יש לך ביטחון. יש לך ביטחון, יש לך שקט. כשיש לך שקט, אז אתה יכול לנהל גם את ה... אני עוד המשכתי וניהלתי את העבודה שלי, אני קבלן עצמאי משנת 89, אז היה לי ראש פנוי. אבל אמרתי, מה שלי היה, לא יכל להיות לאנשים אחרים. זה הכוח בעצם. הכסף הוא מקנה לך את האפשרות בעצם לגרום לאנשים לשרת אותך או לעזור לך, וזה ממש בכסף קטן. אני מדבר איתך ברמה... ברמה של, של סיגריה, כן, אתה מסתפר בחוץ ב-70 שקל, בסיגריה מספרים אותך פעמיים בשבוע. עכשיו אני אדבר לעניין העתירות. בשב"ס יש אנשים ש... זה תלוי במצב הרוח שלהם. הם יכולים למנוע לך או לשלול לך חופשות, ביקורים, קנטינות, רק בגלל שהתעקשת או דיברת, ולא תמיד זה בהתלהמות או בכללות, אלא פשוט היית נודניק. במחי יד אין לך חופש, אין לך קנטינה, אין לך ביקורים. במקרה שלי זה גם לא היה ניתוח, לא היה בר מצווה של הבן שלי, לא היה לצאת לאבל של אמי עליה השלום, לא היה גם כדי לבוא לוועדת השליש, וכמו שאמרתי לאתי, כל הדברים שלי מגובים במסמכים. ואני עוד פעם חושב על אנשים אחרים שלא היה להם את ה-2,500 שקל לשים לעתירה, כי לי אמרו לא ניתוח, עשיתי עתירה דחופה, קיבלתי ניתוח, לא בר מצווה, אמנם היא נדחתה בשבוע, אבל יצאתי. לא חופש, אז עוד 2,500 שקל, יצאתי לחופש. זאת אומרת, לא הגשתי עתירות קנטרניות על הרבה דברים שבאמת היה צריך. כי כל העניין של נגישות למשל, אני לא יודע, לא חשבו בסבס אף פעם שייכנס נכה בכיסא גלגלים? אין. אין דבר כזה. אני נפלטתי מהחינוך, הייתי בגלל שאני, יש לי 12 שנות לימוד, ואני הלכתי לכיתת ההשערה, אז לא היו שם שירותי נכים, שיכלתי להיכנס עם כיסא גלגלים, אז במשך חודש וחצי התאפקתי 4.5 שעות כל יום, עד שסליחה על הביטוי, קיבלתי דחורים, ואז אמרתי, חבר'ה, אני לא יכול ללכת, אבל אז זה בא לרעתי, לא, אתה לא הולך לחינוך, אז אנחנו שוללים לך את החופשות. אז צריך לעשות עתירה עוד פעם. ושוב אני חוזר לעניין הזה של מי שאין לו את ה-2,500 ו-2,500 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 על כל מיני דברים, לא זוכה, לא לראות ביקורים, לא לראות חופשות, ואז הוא כועס, ואז הוא זועם, ואז הוא תוקף, ואז המצב שלו נהיה עוד יותר גרוע, וכשהוא יוצא החוצה אז אין פלא, שהוא לא סובל את כל העולם, הוא שונא את כולם, ולא מאמין באף אחד, והדרך לחזור חזרה ממש קצרה. תודה רבה לכם.